אותם מכל המשחקים, חלמו חלמנו שירים וריקודים, בהם תמיד רציתי להיות כקסמים, לעזור לעניים וכל החלשים, וגם לעצומים שיהיו מאושרים, והייתי מפוחד אז הייתה התחלה והגוף ריקוד אגדות, ומה לסיום? כולם יודעים שבסוף אין פשרה, אנחנו אוהבים סוף טוב, לא רע. סוף טוב או רע, אינני יודעת לקבל את שלטי הסיום למצעד דרך השעה. הם יחיו באושר באושר, שמח הכלבה ונבח אבאב. מאז ועד היום כולם שמחו ומחאו כפיים. מי היה מאמין? הם נעמו לנהגה ולא חזרו לעולם. אז איך הסיפור נגמר? סוף טוב או סוף מר? סוף אחד ארוך ושמו החופש הגדול. טוב, מגיעות להם מחיאות כפיים.
מדהימים. הורים יקרים, אורחים נכבדים, קמה והסתיימה לה תקופה נהדרת, תקופה של הרבה עשייה ולמידה. לפני שניפרד, כל אחת בכיתתה, ברצוננו להודות לכל מי שעזר במלאכה. תודה לאורית המורה למוזיקה. תודה לשרה גורן ולרכזת שלנו אמירה שעזרו בהכנה את האביזרים והבכורה. תודה למאיר אב הבית שלנו על סיום מערכת ההגברה. תודה לפנינה שבאה לכבד אותנו בנוכחותה. ולאמירה כמובן. ולכם ילדים יקרים על עבודה נהדרת. עברתם קשה מאוד במשך השנתיים, ובהחלט רואים תוצאות. ואתה, הורים וילדים יקרים, אינכם מוזמנים להיכנס לכיתה, ובוודאי אישית מהמורה. לכיתות